בחודש השביעי, באחד לחודש, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, נקרא קודש, כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם אישה לאדוני. א', לא כתוב שהוא ראש השנה. ב', בעצם כתוב שהוא לא ראש השנה. כי אם הוא בחודש השביעי, אז איך שביעי הוא ראש? משהו לא מסתדר. וג', וזו השאלה הגדולה, מה זה החג הזה? כלומר, מה אני צריך להבין על היום הזה, על החג הזה? איך הגענו מהפסוקים הכל כך יפים האלה למושג יום הדין? כלומר, כפי שאמרתי בפעם הקודמת, אנחנו מנסים בסדרת שלוש השיעורים האלה לשאול את השאלות הכי בסיסיות, הכי יסודיות, כי פעמים שאתה מתחיל עם השורש של השורש של השורש, אתה מגלה עולם ומלואו. אם כן, אנחנו ננסה לפצח הערב את המשמעות של הפסוקים האלה, וכמובן לא לנתק בינם לבין מה שנאמר עליהם בתורה שבעל פה, אלא לקשור אותם ליום הדין, לנוסח התפילה. אבל בואו נתחיל ראשית מהדבר הבראשיתי הראשוני שלעיתים אנחנו לא שומעים לב אליו. מה, לאור מה שלמדנו בפעם הקודמת, להזכיר את זה בדקה, בפעם הקודמת דיברנו על כך שיש שתי מערכות של חגים. מערכת חגים אחת, פסח, שבועות וסוכות, הקרויה שלוש הרגלים. מערכת חגים שנייה, האחד לחודש השביעי, העשירי לחודש השביעי, החמישה עשר לחודש השביעי, שלושה חגים שהם ברצף של החודש השביעי, ועסקנו בשאלה למה הם כל כך חשובים, ולמה כל כך חשוב לצרף למערכת חגי החודש השביעי, לא רק את הימים, מה שאנחנו מכנים הנוראים, ראש השנה ויום הכיפורים, אלא ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות, והרצון שלנו להיות איש של סוכות. אז אם כן, לאור מה שלמדנו בפעם הקודמת, עולה, שלמעשה המשמעות העמוקה ביותר והמשמעותית ביותר של החג הזה הוא עובדת להיותו האחד בחודש השביעי. כלומר, בעצם לפני הכל, עוד לפני שאנחנו בכלל משתמשים או בכלל מגיבים למשמעות של היום הזה, כל כך חשוב לציין את העובדה שהוא פותח את חגי החודש השביעי. כשאתה חושב על זה, יכול להיות שזאת הבשורה הגדולה ביותר של היום הזה. עוד לפני תקיעת השופר, עוד לפני היותו יום הדין, עוד לפני כל דבר אחר. ומדוע? אנחנו מכירים בטבע יום ולילה. זה הדבר היחידי. האם אנחנו מכירים את השבוע בטבע? האם יש משהו שמונע בעדינו מלהגיד שיש 14 יום, מחזור של 10 ימים, 9, 11? למה בחרנו בשבוע ולא בשמונה או בתשוע? שום דבר בטבע לא מחייב אותנו להתייחס למחזוריות של 7, של 7 ימים ולשבת. נמשיך הלאה. האם יש בטבע 7 שבועות שאנחנו מציינים? ושוב, שום דבר. האם יש בטבע חודשים? זאת שאלה בשתי רמות. מצד אחד כל ילד יאמר, בוודאי שיש, תסתכל על הירח. הירח מציין את העובדה שיש חודשים. זה נכון, אבל צריך לומר בכנות, ומי אמר שצריך להתייחס לירח הזה? הראיה שכל העולם שהוא ממערב לנו, אירופה, ארצות הברית, דרום אמריקה, לא מתייחסים בכלל לעובדה שיש חודש בהוויה. ולא זו בלבד, אלא גם אם נניח ונלך מזרח על העולם המוסלמי, שכן מתחשב בחודשי הלבנה, אז מאיפה סופרים אותם? מי אמר שיש ראשון, שני, שלישי, רביעי? אולי נספור 15 מחזורי לבנה, מי מפריע לנו? או 9?
או גם אם נסכים שצריך לספור 12 ממתי, מתי זה החודש הראשון, דברים כאלה כלל וכלל לא קיימים בטבע. נמשיך הלאה. האם שנה קיימת בטבע? כאן התשובה לכאורה היא בוודאי שכן. זוהי שנת החמה, עונות השנה, כל כך שמחתי לראות השבוע את החצבים שאומרים שלא לדאוג, עוד מעט ירד גשם. גם בחמסין הזה שאנחנו חווים אותו עכשיו, תמיד לזכור להיות אופטימיים, הגשם עוד יגיע. אבל בשנת החמה תשימו לב לעובדה שאין חודשים. כלומר, אנחנו לא מכירים את ינואר, פברואר, מרץ, בטבע. יש, שנת החמה, אנחנו כן מכירים אותה בארבעה חלוקות, כלומר, עונות או תקופה. אני לא רוצה להיכנס כל כך לפרטים, מיד תבינו לאן אני חותר. האם יש שמיטה בטבע? כמובן שלא. והאם יש יובל בטבע? כמובן שלא. מה אני בעצם מבקש לטעון? אני מבקש לטעון שהדבר הראשוני, הבראשיתי, המהותי ביותר שלנו, הוא קודם כל ארגון הזמן. כל תרבות, כל עם, כל עולם מיוחד, ארגן לעצמו את הזמן בצורה אחרת, שונה. אנחנו חיים בעולם מערבי, שארגן, התעלם לגמרי מהטבע בתחום החודשים, יצר חודשים מלאכותיים, מתייחס רק לשנת חמה, וגם היא מתחילה בראשון בינואר, זו תשובה תרבותית אחת. בסין אחרת, בהודו אחרת, באסלאם אחרת, וכל מיני דברים שנראים לנו מובנים מעליהם, הם בכלל חידוש ענק, בכלל לא ברורים, שזאת המציאות ושכך צריך להיות. הזכרנו את זה טיפ-טיפה בפעם הקודמת. והנה באה התורה בפסוקים האלה, וממשיכה רעיון שאנחנו מכירים מספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואומרת, אתם תחיו לפי מערכות של שבע בהוויה. את היום השביעי, תקדשו. את סוף השבוע השביעי, תקדשו. את החודש השביעי, תקדשו. את השנה השביעי, תקדשו. את סוף השמיטה השביעי, תקדשו. ובלשון חכמים, באחד המדרשים הידועים, כל השביעים חביבים. בדורות, באבות, בבנים, במלאכים, ולענייננו בשנים השביעי חביב, בשמיטים שביעית חביב, בימים שביעי חביב, בחודש שביעי חביב, ואנחנו הוספנו גם בשיעור הזה, בשבוע שביעי חביב. כלומר, לפנינו צורה ענקית מנוגדת לכל העולם כולו. אף אחד בעולם לא מארגן את הזמן כך. הדבר הזה הוא הסיבה ש רש"י הראשון על התורה אומר, החודש הזה לכם, הוא זה שפותח את התורה. כי הוא מצווה הראשונה, הוא זה שכמובן היה אמור לפתוח את התורה במובן של מצוות. כי אין משהו חשוב יותר מהבשורה, שלמרות שבטבע אין שבוע, אין חודש שביעי, אין שנה שביעית, אין שמיטה שביעית, כל הדברים האלה לא קיימים בכלל. אנחנו באים עם הבשורה האלוהית שלנו ואומרים, בשרת השם, יום ראשון בערב, פתאום, הקרוב, בשבוע הבא, אנחנו ננגן במנהגי אשכנז, ננגן במנהגי הספרדים את אחות קטנה, ונכריז עכשיו אחד בחודש השביעי המקודש. זו בשורה עצומה. קודם כל, עצם קיומה של מערכת זמנים אחרת. אני חוויתי אותה, לפני כשנתיים, יש לי קולגה יפני בתחום האתיקה שאני עובד איתו. הוא היה בארץ ביום הכיפורים, מאוד התרשם מהרעיון של יום כיפור, ואמר, אני צם ביום כיפור. שנה שעברה, הוא צם ביום כיפור, והנה בעיצומו של יום כיפור הוא מקבל ממני מייל. כי הוא צם, לפי התאריך הלועזי של יום כיפור של שנה שעברה, כן? כלומר, ואז הוא מקבל ממני מייל בזה, ושואל אותי, איך אתה שולח מייל ביום כיפור? אני אומר לו, לא יום כיפור היום, ואז אני מקבל תגובה, when is the hell
זה יום כיפור, כן? כלומר, מתי זה? אתה משגע אותי, כי אתה חי לפי קצב אחר, לפי מקצב אחר. מתי אנחנו מציינים יום הולדת? זו גם אחת הסיבות שהיהדות לא יכלה להרשות לעצמה. עם החורבן, מחלוקת על הלוח העברי. יש לנו מחלוקות בכל תחום. אבל ביום שהייתה סכנה שמה תהיה מחלוקת על הלוח העברי, אז כולכם מכירים את הסיפור שרבן גמליאל גוזר על רבי יהושע לבוא אליו ביום הכיפורים שחל להיות לפי חשבונו. ואם כן, נחזור לפסוקים שבהם אנחנו פותחים, הדבר העיקרי, הראשוני, הבסיסי, הוא עוד לפני מה אנחנו מציינים ביום הזה, לפני התוכן שלו. עצם העובדה שאנחנו מדברים בשפה כזאת בחודש השביעי, ואומרים, יש לנו מקצב זמן אחר, אנחנו מתייחסים גם לחודשי הלבנה, לא זו בלבד, אלא יש לנו ספירה שסופרת לאירוע המכונן שלנו, שהוא רק שלנו, והוא יציאת מצרים, ומשם אנחנו סופרים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, והנה הגיע החודש השביעי, ואנחנו חוגגים את השביעיות המקודשים, זאת הבשורה הגדולה שלנו בעצם בראש ובראשונה. לפני כל עניין אחר ולפני כל דבר אחר, שאנחנו בעצם מבשרים, מעצם העובדה שאנחנו מציינים את החודש השביעי באחד לחודש, אנחנו מתנהלים לאור הנורמות של הזמן שריבונו של עולם ציווה עלינו, לימד אותנו, ובלשונם של חכמים, כל השביעים חביבים. טוב, אז הבנו את הבשורה בתאריך, הבנו מה אנחנו בעצם אומרים מכוח העובדה שאנחנו נציין את אחד לחודש השביעי בשבוע הבא. התורה ממשיכה, יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, והשאלה היא האם אנחנו יכולים גם לפצח מעבר לעצם קיומו של היום את מהותו של היום. אין הרבה פה בפסוקים האלה, מילים שגם נמצאות ברוב החגים האחרים בווריאציות שונות. כלומר, שבתון זה דבר שאנחנו מכירים, מקרא קודש זה דבר שאנחנו מכירים מחגים אחרים, כל מלאכת עבודה או כל מלאכה לא תעשו, בניסוחים מעין אלה אנחנו מכירים. צריך לשים לב לביטוי כל מלאכת עבודה לא תעשו, כלומר זה מלאכה מותר לעשות, רק לא מלאכת עבודה. זה בעצם המקור לאוכל נפש ולהיתר לעשות אוכל נפש, יקרבתם משל השם. כלומר, רוב הביטויים שמופיעים בפסוקים האלה משותפים בצורה כזו או אחרת לחגים אחרים. אבל מה מיוחד פה? כמובן שהמילים המיוחדות המופיעות פה הן זיכרון תרועה, והם אלה שיאפשרו לנו, שמאפשרים לנו, לנסות ולהיכנס ולהבין מה זה החג הזה. אבל עדיין זיכרון תרועה, כלומר זה חג שמראים בו, או חג שזוכרים להריע בו, או בניסוח בספר במדבר, יום תרועה. עדיין קיימת השאלה, אז מה, כלומר, מהי התרועה הזאת? מהי מבטאת? איך מפתחים אותה? הרי בתורה לא כתוב כלום על התרועה הזאת, למעט העובדה שהיא קיימת. נראה שהדבר הנכון ביותר לעשות, אני לא אחדש כאן שום דבר, הוא לחפש איכן אנחנו מוצאים את התרועות. בכלל, וכל אחד יכול עכשיו לשלוף מתוך זיכרונו, מתוך ידיעתות התורה, את המקומות שבהם אנחנו מכירים את התרועה, בין אם מדובר בלזכור תרועה שהייתה בעבר, ובין אם אנחנו מזכירים עכשיו את התרועה המתחוללת עכשיו. אז תרועה אנחנו מכירים ממעמד הר סיני, מכירים מאיסוף המחנות, מכירים מכלי מלחמה, התעקה שופר בעיר ועם לא יחרדו, מכירים מהמלאכה והתקעו בשופר ויאמרו יחי המלך והמלאכת שלמה, מכירים מגדעון ככלי פיקודי
של שבירת הקדים והלפידים והשופרות, ומכירים מנבואת אחרית הימים, התקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנדחים בארץ מצרים. האם אפשר לכנס מתוך הדברים האלה איזשהו כיוון עקרוני ביחס לתרועה? נראה לי שכן. נראה שבעצם, אפשר להגיד כמה דברים. ראשית, מדובר פה על כלי ציבורי. כלומר, התרועה היא או כלי פיקודי, או זיכרון של אירוע ציבורי, או שאיסוף מחנות, או מלחמה. בעצם, כשאני מחפש מהי המקבילה של התרועה בחיים שלנו, מאוד קל לענות על זה, לצערי, בשנים האחרונות נזכרנו בזה יותר מדי, וזאת הסירנה. והסירנה היא כלי ציבורי שמכריז הכרזה קורה משהו דרמטי. אני מוכרח לספר חוויית ילדות, ששם בעצם נפגשתי איתה בראשונה, למצעירים פה צריך להזכיר שבעבר, בימי יום השואה וביום העצמאות, בכל אחד מהימים אלה היו שלוש ספירות. ביום העצמאות למשל הייתה ספירה עם כניסת היום, כניסת יום הזיכרון, הייתה ספירה בבוקר כמו היום, וגם ספירה במעבר מיום הזיכרון לחלל צהל לבין יום העצמאות. והנה כמה ימים לאחר מכן, נשמעת ספירה בשבע וחצי בבוקר, חמישי ביוני 67, כבב באייר, תפשין כבחת. נשמעת ספירה ענקית, אני בדרך בכיתה ד', בדרך לבית הספר, והרחוב מתחלק לשניים. חצי מהרחוב בורח למקלטים, וחצי, ביניהם אני, עומד דום. כי ספירה היא ספירה שצריך לעמוד בדום, אף אחד לא יודע למה. ושם בעצם יכולת לראות את המשמעויות הרב-גווניות של המושג ספירה, עברו מעל שנים רבות, ואני מבין היום עוד ועוד משמעויות של הספירה. אז אבא נקרא עכשיו את התורה במין תרגום כזה, בחודש השביעי, באחד החודש, יהיה לכם שבתון, ספירה. עכשיו מתחיל לאסוף את הכל. אמרנו מקודם שזה תאריך מיוחד, שזה תאריך חביב, שהשביעי מקודש, שכל החודש מקודש, שזה אחד לחודש השביעי. ואני צופר ביום הזה, ואני מכריז ביום הזה, נראה שהפסיעה שעשתה התורה שבעל פה ואמרה, זהו בעצם יום הטוב של הצפירה האלוקית המעלה את מנהיג העולם אל כיסאו, זה שהוא גם המפחיד וגם הגואל וגם נותן התורה וגם מצווה על מסע מחנות בעליית הענן וגם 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 וגם, זהו בעצם היום שהתורה שבעל פה מפענחת ואומרת יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא, שמיד אני אסביר מה טיבה. אבל קודם כל אני רוצה להוכיח את זה. תקשיבו לפסיקת התורה שבעל פה, מהי בעצם התפילה ההלכתית. אני לא מדבר על הפיוטים, אני לא מדבר על מה שמסביב, אני מדבר על התפילה שאנשי כנסת הגדולה תקנו, נשחו ואמרו, בו יוצאי ידי חובה. וכך הם אמרו, אלוהינו ולא אבותינו, מלוך על כל העולם בכבודיך, וינשא על כל הארץ בעיקריך, והופע בהדר גאון עוזיך על כל יושבי תבל ארציך, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל ייצור כי אתה ייצרתו, ויאמר כל אשר נשמה ואפו, השם אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משל. אני מניח שכולכם שמעתם, כולכם מכירים את הברכה הזאת, והיא למעשה באה ואומרת, ביום הזה אנחנו עושים שבתון, ואנחנו מזכירים לעצמנו דרך התרועה עובדת יסוד אחת. לאורך 353 ימים בשנה, אנחנו פועלים בעולם כאילו העולם מוטל עלינו. אנחנו קוראים עיתון, אנחנו בוחרים, אנחנו מגיבים לכל מיני מהלכים שנמצאים בחיים הפרטיים שלנו, בחיים הפוליטיים שלנו, מבינים שעלינו הוטל פרובו מילות הארץ וחיפשוה, רדו בדגת הים ובעוף השמיים,
עושים ניתוחים, עושים מערכות, מרוויחים, מפסידים, 353 ימים בשנה. יום אחד בשנה, אנחנו בעצם נותנים תזכורת, שהיא כמובן משמעותית לכל השנה כולה, סליחה, את העולם הזה, על העולם הזה, ביסודו של דבר, מולך ריבונו של עולם. האמת היא שהשנה יהיה לנו יחסית גם קל לעשות את זה. יש אירועים גם בחיים הפרטיים שלנו, אבל בטח בחיים הקוסמיים ובחיים האוניברסליים, שלא אנחנו יכולים לומר שידינו עשתה זאת. רק בימים האחרונים, כל גלי ההדף הצונמי של האביב הערבי, והגירה ובעיית הפליטים, ולך תדע מה יכתבו בספרי ההיסטוריה בעוד 1,000 שנים על התקופה שלנו. האם זה עוד פעם פלישת ההונים והברברים לאירופה, וילדים בעוד 1,000 שנים ישננו שמות שהם לא הכירו, כמו סוריה או לוב או דברים מהם, אין לנו מושג על סדר גודל של המאורעות. לא רק זה, אלא גם בחיים הפרטיים שלנו. אני מאוד לא אוהב את הביטוי, תרגום בעצם מגרמנית, שהאדם מתכנן ואלוהים שוחט. הדבר הזה הופך את הקדוש ברוך הוא לעריץ, הופך אותו למישהו שמשחק בנו, שלועג לנו וכדומה. אבל אנחנו מביאים את הרעיון הזה בצורה הרבה יותר עדינה, משמעותית, רצינית, רבות מחשבות בלב איש, והצד השני תקום. ויש לנו יום אחד בשנה שעל זה אנחנו מכריזים בתקיעת השופר. זו תקיעת השופר שמזכירה את מעמד הר סיני, את מתן התורה, זו תקיעת השופר שמזכירה את בריאת העולם, זו תקיעת השופר שמזכירה לנו שאנחנו צריכים להתעורר, שמדברת על העתיד לבוא, של ייתקע בשופר גדול. זאת בעצם המשמעות הגדולה, זה התאריך הבלתי, כלומר אין תאריך אחר, 1 לחודש 7 המקודש. לכן גם בראש ובראשונה, ראש השנה הוא יום טוב. הוא יום טוב במובן ההלכתי, הוא נקרא יום טוב, הוא יום חגיגה, הוא יום שבו יש דיונים ארוכים בפוסקים, כבר בראשונים, כבר בגאונים, האם בכלל מותר לצום בו, הוא יום שאנחנו בעצם מצווים בו בחציו לשם וחציו לכם. הייתי אומר, אני לא מציע לאף אחד בפרקטיקה לעשות את זה, לא בטוח שבראש השנה זה הזמן המתאים, ובכל זאת שחוזרו מבית הכנסת לעשות על האש. זה יום הטוב של ראש השנה. רגע. אז איך הגענו ליום הדין? איך הגענו לאימה, לפחד, לרצון, לכל התפילות, ליום הדין? ראשית, צריך לשים לב שמרכז התפילה, כפי שאמרתי, הוא בראש ובראשונה המלאכה. הוא בראש ובראשונה השמחה, וליל בחב"ד קוראים לה המנגינה הזאת, בעצם המנגינה הזאת היא טטם טטם טטם, היא, וקוראים לליל ראש השנה בשם המופלא ליל ההכתרה. זאת המשמעות שעולה מתוך פשט תורה, עד כדי כך שהיא מעלה שלה, ואיך הגענו ליום הדין? התשובה לעניין הזה היא די פשוטה, ואנחנו מכירים אותה מהרבה הרבה הרבה מקומות בנבואה, אבל בחרתי בדוגמה הזאת. בחרתי בדוגמה הזאת כי לדעתי חלק גדול ממה שחז"ל אמרו על ראש השנה ועל יום הדין, לקוח מהנבואה הזאת. אבל נזכיר את הרקע שלו. הנבואה הזאת, כפי שאתם רואים, היא של הנביא מלאכי. נביא שמלווה את ימי בית שני. בימי בית שני היו טענות מאוד קשות של עם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא. בספר מלאכי הוא כולל בתוכו חלק מהוויכוחים האלה. בגדול, הטענה של שבי ציון הייתה, אנחנו עשינו את שלנו, אנחנו עזבנו את משפחותינו, אנחנו משתבחים ומתייסרים כאן בארץ, ואתה לא איתנו. והגאולה לא מצליחה. ואנחנו לא מגיעים לאן שאמרת שנגיע, ולכל ההבטחות, והפער הזה הוא מאוד מאוד גדול. אבא נקרא, חזקו עליי דבריכם, אמר אדוני,
כלומר, בשם השם הנביא אומר, אתם אומרים, הגדיל טענות קשות לי, כואבות לי, חזקות עליי. ואמרתם, מה נדברנו עד הפעם? תגובה של עם ישראל היא, מה? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות. כלומר, אתם טוענים, אין טעם לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מה יוצא מזה שאנחנו שומרים את משמרתו? מה יוצא מיראת השמיים שלנו מכך שהלכנו כדורנית מפני השם צבאות? ועתה, בפועל, אנחנו מאשרים זה דין, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. כלומר, אנחנו מסתכלים מסביב, ורואים מי באמת מצליח, ומי נבח, כמונו. לא. זה, אלה הטענות הקשות של עם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא. ספר הנביא, אז נדברו יראי אדוני, איש יראהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר זיכרון. אתם מבינים למה אני טוען שסמלי ראש השנה כפי שפוענחו על ידי חז"ל לקוחים מכאן? ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי אדוני ולחושבי שמו. כלומר, מה שכתוב כאן הוא בעצם הקדוש ברוך הוא מקשיב לטיעונים וכותב ספר זיכרון במובן הזה של, תכף נראה, שבו כתובים מעשי אנוש, טענותיהם, דבריהם, התנהגותם וכדומה. למה הקדוש ברוך הוא כותב ספר? והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סקולה. כלומר, יש יום אחד בנבואה הזאת, תכף נראה, זה יום היסטורי, שבו הקדוש ברוך הוא עושה סגולה, מה הוא עושה ביום הזה? וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו, ואז ביום הזה, כביכול נפתח הספר, תכף תראו, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. כלומר, הנביא מלמד אותנו את דרכי הנהגת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מגיב מיד. הקדוש ברוך הוא, כפי שהנביא מלמד אותנו, אנחנו הרי לא יכולים לחצות את המחסום הזה. הקדוש ברוך הוא, כאשר מתרחשים אירועים, כותב ספר זיכרון. ויש יום אחד, שוב אני רוצה להדגיש, הנביא כאן לא מדבר על ראש השנה. הנביא פה מדבר על היום ההיסטורי, על יום השם ההיסטורי. הטענה שאני אבקש לטעון היא שראש השנה במעגל של השנה הוא בזער אנפין, יום השם ההיסטורי. ובו נפתחים ספרי הזיכרון, ואז ראו את פסוק י"ח, שוב סמל של ראש השנה. חז"ל אומרים, צדיקים נחתמים לאלתר, רשעים נחתמים לאלתר, זה בדיוק מה שכתוב בפסוק י"ח. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין צדיק לרשע, הפסיק לא במקום הנכון כאן, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. והנביא ממשיך ומתאר, כי הנה היום בא בוער כתנור. והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש. וליהט אותם היום הבא, אשר אמר אדוני צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף. כלומר, יום השם מדומה כשמש גדולה, ששורפת את כל הרשעים, ליהט אותם היום הבא. אותה שמש, אותה אש גדולה, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק, ועשותם רשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, ביום אשר אני עושה, אמר אדוני צבאות. מה אומר הנביא כך? ביום שבו הקדוש ברוך הוא מופיע, ביום הגדול, ואנחנו בשיעור הזה טוענים, גם ביום הגדול של השנה, אין מחווה יותר. חלק בלתי נפרד מהופעת השם, ממלכות השם, היא עכשיו, מתבררים הדברים. פסוק י"ח, מצדיק, מרשע. פסוקים י"ט כ' וכ' א', את מי האש הגדולה שורפו, ואת מי האש הגדולה מחממת. ולכן כדי להתכונן ליום הזה, האם אתם מזהים כמוני את כל הסימנים המהותיים של מה שאנחנו מכנים ראש השנה? זכרו
תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו וחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. הנה אנכי שולח לכם את אליה הנביא, למה? אני, תרשו לי, אני מבקש להתעלם מהפסיקים, לקחתי את ה... העתקתי את זה כנראה מאתר של כל נושא הפסוק אצלו הוא בעייתי מאוד, אז תקשיבו לקריאה. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. למה אליה הנביא צריך לבוא לפני בו יום השם הגדול והנורא? והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, למה? ונבוא והקיתי את הארץ חרב. אז אבא נאסוף מה למדתי ממלאכי. התנה, אם כן, שאני טוען כך, אני חושב שההלכה מבטאת את זה בצורה הברורה ביותר בחוט השדרה של התפילה. ראש השנה הוא יום טוב, הוא יום שמחה, הוא יום שהוא זיכרון תרועה, הוא יום המלאכת השם. אבל, כאשר אנחנו מדברים על המלאכתו של ריבונו של עולם, יש לזה עוד משמעות. למה הדבר דומה? לאיזשהו מוצב רחוק, שהמפקד הגדול בא לבקר אותו. זכות גדולה למוצב שהמפקד האוגדה או המטכ"ל מגיע אליו, אבל יש פה גם מסדר המפקד. ולכן חז"ל אומרים קודם כל מלכויות, ובתפילת מוסף אנחנו מזכירים גם שהצד השני של המטבע הוא זיכרונות. עכשיו תשימו לב כאן למה שכתוב במלאכי. אני רוצה אותם להדגיש, מלאכי לא מדבר על ראש השנה, מלאכי מדבר על היום הגדול ההיסטורי. אבל חז"ל גוזרים גם מתוך מלאכי את יום השם הקטן של השנה. מה קורה ביום השם? ביום השם מתברר מי צדיק ומי רשע. ביום השם ליהט אותם היום הבא, את הרשעים, זורכת ליראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אני מבקש להזכיר בפעם הקודמת שהטיעון שלנו היה לא שמדובר רק על מדידה במוזניים, אלא שמדובר על הדקה האחרונה. לאן הגעת בכ"ט באלול השנה תשע"ה, בדקה האחרונה, ואז השמש או מחממת אותך או שורפת אותך. ותשימו לב שלכן, הנה עוד המשמעות, כל ההכנות לראש השנה בהיבט הזה צריכות להיות לפני בו יום השם הגדול והנורא. כי ביום השם הגדול והנורא נגמר הסיפור, לכאורה. עוד נדבר בפעם הבאה על יום הכיפורים, אבל לכאורה נגמר הסיפור. ולכן צריך לפני בו יום השם הגדול והנורא, וההלכה ביטאה את הרעיון הזה. אין בראש השנה י"ג מידות, אין בראש השנה וידוי, אין בראש השנה בקשת רחמים, סליחה וכפרה. אין, זה, ביום הזה יש המלאכה ענקית על התודעה שלנו, על התפיסה שלנו, על הראייה ההיסטורית שלנו, על קיום המצוות שלנו. תודעה מוחלטת על הזמן, על ארגון הזמן, על אחד החודש השביעי. על ההיסטוריה שלנו, המלאכה של תודעת מעמד הר סיני ומעמד הגאולה העתידת לבוא, ומעמד המלחמות, והיתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, כל המלאכה של התחומים האלה, וכפי שמלאכי מלמד אותנו, המלאכה כרוכה בדין. לא בדין במובן הזה שעכשיו עומדים למשפט, אלא ביכולת לעמוד ביום הזה, פסוק י"ט, ביום הבוער כתנור, כשנפתח ספר הזיכרון ביום הזה, ולשאול, האם אתה נשרף באש האלוהית הגדולה, או שהאש האלוהית הגדולה הזו מחממת אותך. וכדי להיות מוכן ליום הזה, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, נעשה לזה עכשיו פרפרזה, הנה אנוכי שולח לכם את חודש אלול, לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בני ולב בנים על אבותם, פן חס וחלילה כמובן אבו, ויקטי את הארץ חיים. נאסוף לפה את דברינו. הטענה שלנו היא שכאשר אתה שב לקרוא את הפסוקים האלה, מתפענח לך
ראש השנה, זה גם גורם לאיזשהו שינוי בהוויה שלנו. מה השינוי שביקשתי לכוון אותו, לדייק אותו, לגבי ראש השנה? למעשה שניים, או שלושה, סליחה. האחד, מדובר ביום טוב, ביום שמחה, ביום שבמוקדו באמת יש המלכה תודעתית עמוקה מאוד של ריבונו של עולם, ואשר על כן גם מבחינה הלכתית וגם מבחינת מנגינות התפילה וגם מבחינת האווירה ברוב היום הזה, זהו יום טוב. זה אחד. שניים, שהחידוש הגדול של היום טוב הזה הוא בעצם קיומו. עוד לפני כל דבר אחר, העובדה שאנחנו מדברים על האחד בחודש השביעי המקודש, ומבינים על מה מדובר. מבינים מה זה אחד, מה זה שביעי, באיזה סיטואציה, באיזה הקשר, ובכל תחום שהוא, מדובר בעצם ביום הראשון של החודש השביעי המקודש, כפי שאמרתי, לפחות ממה שכתוב כאן בויקרא, זה לא ראש השנה, זה היום השביעי. סליחה, זה החודש השביעי. איך הגענו לכך שזה ראש השנה? אני רק ארמוז על כך במובן שזה ראש שנת החמה. לא ראש שנת הלבנה, אלא ראש שנת החמה. יש לנו שנת לבנה שמתחילה בחודש הראשון, ויש לנו שנת חמה שמסתיימת עכשיו בחודש העשית, בחודש סיום העונה החקלאית, וכפי שכתוב בתורה יותר מאוחר, בחג האסיף בצאת השנה, זה רק כדי לרמוז על המשמעות של ראש השנה, ולמרות שהשתמשתי לאורך כל השיעור הזה במילה ראש השנה, היה נכון יותר להגיד בחג הפותח או באחד לחודש השביעי. הנקודה השלישית היא איך הגענו איפה, מיום טוב, מיום המלאכה, משביעי חביב ליום דין. כן, כן. יש גם מימד מאוד מאוד משמעותי של דין ביום הזה. אבל דין במובן הזה, האם אתה מסוגל לעמוד בפני העוצמה האלוקית הענקית? תבואו לתנך בזיכרונכם ותראו שכל אימת שריבונו של עולם התגלה, השאלה הזאת עלתה. והיו מקומות, אין ספור, אפשר לספור אותם בתנך, שכשהקדוש ברוך הוא התגלה, הם הביאו לקטסטרופה. בשל אי היכולת לעמוד באור הגדול הזה. רק נזכור את ההתגלויות, אפילו אחת מהן. מה קרה ביום חנוכת המשכן? שיוצאת אש מלפני השם, ויוצא את הסדר גודל של העוצמה הענקית שנמצאת שם, וכשבני אהרון נכנסים ואינם עומדים במה שהם צריכים לעמוד, הרי הם נשרפים. מה איפה צריך, ולכן ראש השנה הוא כזה, התגלות, בדפינישן, בהגדרה, כוללת בתוכה גם את הצד השני, את שיחת ספר הזיכרון, ואת הבחינה, האם אתה יכול לעמוד. אשר על כן, לפני ראש השנה, אנחנו אומרים סליחות, לפני ראש השנה, לפני בו יום השם הגדול והנורא, אנחנו מבקשים להשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. לפני ראש השנה אנחנו מתכוננים להיות מסוגלים לעמוד באור הגדול הזה, וזה בעצם התפקיד הגדול של הימים האלה שאנחנו נמצאים בתוכם כעת. אני שומע את כולכם שואלים, רגע, זה משבש לנו מה שידענו על עשרת ימי תשובה שהם בעצם אחרי ראש השנה? ומה עם יום הכיפורים? הרי ביום הכיפורים חיתום הדין. ולפי דבריך, ראש השנה זה יום הדין. מה לעשות? נצטרך להתאפק לשבוע הבא או לשנה הבאה, בשיעור שבו נעסוק בענייני עשרת ימי תשובה ביום הכיפורים, שהם אחרי ראש השנה. אבל בינתיים אנחנו מתכוננים לקראת היום הגדול והנורא הזה, ומבקשים, עכשיו אני מצרף את הדברים שאמרנו, בשני השיעורים מבקשים להגיע לשנייה האחרונה של כ"ט באלול בעוצמה הנפשית, הרוחנית, הגדולה ביותר, המשמעותית ביותר, שאנחנו מסוגלים להגיע אליה,
ישיר לנגן כל עדה לפי מנהגה בליל ראש השנה את ההכתרה הגדולה על התודעה ועל החיים שלנו ועל ההוויה שלנו את ריבונו של עולם. אני אמרתי שהשנה נראה לי שזה יהיה הרבה יותר קל להבין שמשהו פה מתנהל מעבר למה שאנחנו מסוגלים להכיל, וכמובן להבין שכיוון שזה יום ההמלכה, נקבע מאיתנו להיות מסוגלים לעמוד באור הגדול הזה, כדי שכמו שכתוב כאן בפסוק כ', האור הגדול הזה יהפך לנו לשמש צדקה, למרפא בכנפיה, ולכך שאנחנו נצא ופשתם כעגלי מרבה. שנה טובה, וכפי שאמרנו, אנחנו ננצל את המערכת הזאת, אם רוצים, לשאול שאלות גם פנים אל פנים, שנהל את זה המרכז את היקירה שלנו, או אפשר בצ'אט. אולי נסבר איך שואלים שאלות? השאלה אחת שהופיעה הייתה, לא בטוח שהצלחתי להבין את הקשר שבין זיכרון תרועה לראש השנה. הקשר הוא לא בין זיכרון תרועה לראש השנה. הקשר הוא בין זיכרון תרועה לאחד בחודש השביעי המקודש. בחודש השביעי המקודש, במרכז הוויית תפיסת הלוח הזה, האלוקי המיוחד, הרי אנחנו תוקעים תרועה גדולה, והתרועה הזאת, כאשר אנחנו בוחנים איפה היא הופיעה בתולדות האומה, מה התרועה הזאת מבשרת? אמרתי, היא מבשרת סירנה, שהביאו כלי ממלכתי, כלי ציבורי שאומר, יש לו שלטון שעכשיו אומר או להתחבא, או לקבל עכשיו תורה, או לזכור את השואה, או לחגוג את יום העצמאות, או כל דבר אחר. עצם העובדה שאנחנו עכשיו מראים ומשתמשים בכלי הציבורי האלוקי הגדול הזה של תקיעת שופר, הוא בעצם הביטוי של ההמלכה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, אשר על כן התקיעה הראשונה העיקרית המהותית היא כמובן תקיעה על סדר הברכות על המלכויות. אחת ההשלכות של זה היא כמובן גם כל דין. שאלה שנייה שקיבלנו בצ'אט, התפילות כל כך ארוכות. מה עצתו של הרב ליהודי פשוט להתכוון במידת האפשר? וואו. מורי ורבי הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, היה תמיד מספר איך בוחרים רבי. והיה אומר, כשיש לך אדם שאתה רוצה להפוך אותו לרבי שלך, איך תשאל אותו איך מתכוונים לתפילה? שיתן לך עצה לגרש את כל המחשבות הזרות שכל הזמן מנטרות לתוך התפילה. ואם הוא ייתן לך, תעזוב אותו. הוא לא אמיתי. אני אוהב את הסיפור הזה כי אני מכיר אותו כאן מאוד עמוק גם מתוך הווייתי. אני יכול לומר, עצה אחת, איזושהי קצחות, לא פתרון. ואם אנחנו מדברים על התפילות, אז פשוט, לפעמים הפשיטות היא הכלי העצום ביותר של התפילה. כלומר, מלוך על כל העולם בכבודך, וינשא על כל הארץ בקרך, ולחשוב, כשאני אומר וינשא, אני מתכוון לזה, על כל הארץ, והופע באדר גאון וזכר, על כל חלק אחר בתפילה. סתם, עצה שאני לפחות לעתים מאוד מאוד בונה אצלי עוד לפני, כל המהלכים הגדולים, לשים לב, למילים הכי הכי פשוטות שנאמרות בתפילה, ולתרגם אותם לתנועה הנפשית שאני מבקש לומר, לתרגם אותם לזיכרון ההיסטורי המועלה בהם. להתחיל מזה, להתחיל מהמילים הפשוטות. יש לי מדי רשימה יותר ארוכה של כלים שאני מנסה להשתמש בהם כדי לכוון את עצמי לתפילה, אבל לעתים, או תמיד, המילים הפשוטות הבראשיתיות, הם העצה שאני מציע מכולם לכולם להתחיל. שאלה אחרונה, האם המלכת השם מתקשרת לחירות שהתלמוד אומר לנו שבני ישראל הפסיקו לעבוד את המצרים? לדעתי כן, אבל בואו נשים לב היטב לאותה יציאת מצרים ולאותה חירות שאתה מפנה אליה.
אני מבקש להזכיר שבשום מקום בתורה לא כתוב שלח את עמי. לא כתוב שלח את עמי, או לא כתוב משהו שאפילו דומה לשלח את עמי, שלח עמי או משהו כזה. בשום מקום בתורה. מי שקורא שלח את עמי, זה בעצם יותר מרטין לותר קינג, שדיבר על let my people go וכדומה. בתורה שלנו כתוב שלח את עמי ויעבדוני. כלומר, היציאת מצרים אינה מעבדות להפקרות. אינה מריבון בשר ודם רק לריבונות עצמי. יש בה כמובן הרבה מהממד של הריבונות העצמי, אבל לא רק. יציאת מצרים היא בעצם ההכרזה שלנו, אנחנו מבקשים לצאת מריבון רשעי בשר ודם כפרעו, ומבקשים להתקשר ולקשור את עצמנו לריבון אלוקי, שהוא מלך מלכי המלכים, הוא זה שמוציא אותנו ממצרים, והוא זה שאליו אנחנו מבקשים להידבק, ללכת בדרכיו, להיראה אותו וכדומה. בוודאי שתקיעת השופר קשורה לזה מאוד מאוד. היא באה ואומרת, אני מבקש לשחרר את עצמי מכל הסירנות האחרות, מכל ההזקות האחרות, מכל ההמלכות האחרות, ולקבל על עצמי את האור הגדול שיש בהשראת השכינה האלוקית של המלוכה. שתהיה לכולנו שנה טובה, גם חג שמח אפשר להגיד בראש השנה, תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, שנזכה גם להמליך על התודעה שלנו את ריבונו של עולם, וגם להכין את עצמנו לקראת השמש הגדולה הזאת, להיות ראויים לקלוט את אורה הגדול. ומה קורה אחרי ראש השנה? בעזרת השם נלמד אחרי ראש השנה, כפי שנשלח כאן, אנחנו נפיץ את השיעור קיומו לפני יום הכיפורים, ועד אז לכולם, שתהיה לכולם, שנה טובה ומבורכת ומתוקה ממש. שנה טובה.